בגיל שבועיים וגם בגיל 4 עברתי 2 ניתוחים בראש. בחודשים, ממש החודשים הראשונים של החיים, ההורים שלי הם לא יכלו להחזיק אותי על הידיים. אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים אומרת שאתה... מבחינה חברתית, מי שהייתה החברה באמת הכי טובה שלי זאת הגיטרה. מתנות קטנות שהוא שלח לי מתנות קטנות. אני אמרתי לכם, המוזיקה זה החיבור שלי, זאת המשמעות שלי. העורש המראה בכם. התגייסתי לצבא, התגייסתי בהתנדבות. אני זוכר, כן, שבאתי לבחינות הכל נשכח, כן, מילים מגיעות, ואז חשבתי, כן, שהכל אבוד, שאין לי שום סיכוי, אני חוזר לגדוד. איזה גדוד, איזה חבר'ה, עשיתי, זהו, אומרים לכם בן אדם עשה בהתנדבות. מה גדוד?